ואחרי שהאדם בעצם חוקר ומתמודד בדברים האלה, אז בעצם הוא מגיע לשאלות של החלל הפנוי כפי שהאדם צריך להגיע אליהם. דהיינו, כי ברגע שהאדם יש לו רק את האמונה, איך שאמרנו, אז הוא כמו כסיל, הוא אין לו שום בעיה עם האמונה שלו, והוא ממשיך לחיות כמו שאר המטומטמים שחיים. אבל ברגע שהאדם משתמש בשכל שלו, ומנסה עם השכל שלו להבין את הנושאים האלה, בסופו של דבר הוא מגיע לשאלות פרדוקסליות. זאת אומרת, הוא מצד אחד בוודאות מוחלטת שיש עולם. יש עולם, הנה אני מדבר, בוודאות מוחלטת. עכשיו, גם אם נאמר שהעולם זה רק אשליה, אבל בוודאות מוחלטת שיש אשליה, כי יש הרבה חוכמולוגים שאומרים, כן, אתה יודע, העולם לא באמת קיים, העולם זה רק אשליה. אבל האשליה קיימת, זה לא משנה. אתה יכול לומר שהוא לא קיים, אבל הוא קיים כאשליה. בעצם לא אמרת בזה שום דבר. כי אם אתה אומר שיש גם מציאות אמיתית וגם אשליה, אז בעצם אמרת שיש עולם. אומנם אמרת שהוא אשליה, אבל בעצם יש עולם. ככה שבעצם גם לומר שהעולם הזה הוא אשליה, בעצם זה לא פתר לנו פה שום שאלה. ולכן בצד אחד, בוודאות שיש עולם. יש לנו עולם, מה לעשות? וגם אם אין עולם, בוא נניח שאין עולם, עדיין תיאורטית יכול להיות עולם. אז גם התיאורטית יכול להיות עולם, גם זה נקרא עולם. האפשרות שיהיה עולם, גם היא עולם. ואז, כי מה אנחנו אומרים? בן אדם יכול להגיד, אתה יודע, אין דבר כזה עולם, ואז ממילא אין שום שאלה, אבל זה לא נכון, כי מאחר שיש לנו אפשרות שתהיה עולם, אז אנחנו נשאל, ומי יצר את האפשרות שתהיה עולם? כי גם האפשרות שיהיה עולם, גם זה עצמו סוג של עולם, גם זה סוג של בריאה, ומי יצר את האפשרות שיהיה עולם? כי יש לנו אין עולם ויש עולם, זה נפחדות, אתה יכול להגיד שכרגע אין עולם, כן? אבל גם אם נאמר שכרגע אין עולם, אז עדיין יש לנו אפשרות של יש עולם, אפשרות של אין עולם, ומי יוצר את שתי האפשרות האלה? מה מפריד את שתי האפשרות האלה? מה מהווה את שתי האפשרות האלה? מה יש לפני שתי האפשרויות של יש עולם, אין עולם? בכל מקרה, מי שמעמיק בנושאים האלה, בסופו של דבר הוא מגיע לפרדוקסים. מה זאת אומרת? פרדוקסים שמצד אחד הוא מסוגל להוכיח א', מצד שני הוא מסוגל להוכיח את ההפך הגמור של א'. אתה מסוגל להוכיח משהו, ובו זמנית אתה מסוגל להוכיח את ההפך הגמור שלו. אתה גם יכול להוכיח בצורה פשוטה שיש זמן ומקום, וגם מצד שני אתה יכול בו זמנית להבין שהזמן והמקום האלה עשויים מעין זמן ומקום. אז איך יכול להיות שמעין זמן ומקום, יש לנו בעצם יש זמן ומקום. זה נקרא יש ואין. עין, עין, פירושו אין זמן ואין מקום. זה נקרא עין. שאומרים אלוהים ברת עולם יש מעין, הכוונה שאלוהים עצמו הוא עין, ומהעין יתבע יש. זאת אומרת שכאשר אותו רבי מחזיר בתשובה, מחבט, מחזיר בתשובה חוכמולוג, אומר, לא יכול להיות שהעולם נוצר מעצמו. מה, וכי כל העולם כולו נוצר מעצמו? אלוהים ברת העולם. אבל מה זה אלוהים? אלוהים זה כלום. אלוהים זה אין זמן ואין מקום. זאת אומרת, אותו מדען שאומר שהעולם נוצר מעצמו מתוך זמן ומקום, הוא הרבה יותר קרוב לאמת מאשר אותו רבי שאומר שאלוהים ברת העולם מתוך זמן ומקום. מתוך אין זמן ומקום. כי אלוהים עצמו הוא אין זמן ומקום. לפחות מבחינה פורמלית. כי לפני העולם הייתה רק ישות אחת. ומאותו ישות אחת של אין זמן ומקום, מתוכה נוצר הזמן ומקום. כי אלוהים עצמו, הוא עצמו האין זמן ומקום. הוא עצמו העין. בין כך ובין כך, מה שקורה כאשר אדם מתבונן בדברים האלה, בסופו של דבר, השאלות מתהפכות אצלו לתשובות. כי מצד אחד יש פה שאלה מאוד חזקה, דבר ויפוכו. גם יש זמן במקום, יש זמן למקום, וגם מצד שני, אתה מבין שהיש זמן במקום האלה, עשויים אין זמן במקום. מה שמהווה אותם זה האין זמן במקום. אבל אם האדם מעמיק, וזו שאלה שאי אפשר להבין אותה בשכל, אבל אם אתה מעמיק, אז אתה אומר, וואלה, זאת בכלל תשובה, ולא רק שזה תשובה, זה בכלל תשובה לכל השאלות. התשובה היא שיש ואין זה אותו דבר, זאת התשובה. זאת אומרת, אם אתה מצד אחד מסוגל להוכיח שיהיה זמן למקום, מצד שני מסוגל להוכיח שאין זמן למקום, בו זמנית, מה המסקנה? ואין שום דרך מילוט מזה, שום דרך אי אפשר להימלט מזה. אם אתה מעמיק, אתה בסוף מגיע לזה. אז בעצם מצאת את התשובה לכל השאלות, כי התשובה לכל השאלות היא של כל אחד. נכון, זאת בעצם התשובה. אני בשכל האדם, בשכל המצומצם שלו, לא מסוגל להבין איך יכול להיות שאין זמן ויש זמן זה אותו דבר. אין מקום ויש מקום זה אותו דבר, לא מסוגל להבין. אוקיי? אבל מה האמת? והאמת היא שהכל אחד, וזה בעצם השכל שבו
השאלות בכלל לא קיימות, שתכף רבי נחמן יבאר שיש שכל מסוים שבו השאלות לא קיימות בכלל. ורבי נחמן, לשכל הזה, שהשאלות לא קיימות בו בכלל, לשכל הזה הוא קורא אמונה. השכל הזה הוא קורא אמונה. למה רבי נחמן קורא לשכל הזה אמונה? כי מצד האמת, זה שכל אמיתי, זה האמת. כי אמונה התקריאת קד התחבר באמת. רבי נחמן אומר, תדע לך, אמונה זה לא בלוף. לא כמו שהדתיים או בלפנים חושבים שאמונה פירושו, גם אם זה נגד השכל, תאמין בזה. אמונה זה לא לשקר, לא מלמדים אותך לשקר, לא מלמדים אותך להיות שקרן וטיפש. אמונה פירושו לדעת את האמת, זה נקרא אמונה. עכשיו לדעת, הדרגה הגבוהה ביותר, לדעת את האמת, אתה יודע את האמת בגוף ראשון, אילו ידעתי ואיתיו. שצריך להבין מה זה אומר לדעת את האמת, אני אמור להיות האמת בעצמי. מה זה אומר אני אמור להיות האמת בעצמי? אני אסביר בחצי משפט, האמת היא מחויב המציאות. כשתדע את עצמך, אתה תדע שאתה עצמך מחויב המציאות, מה זה אומר אתה יודע את האמת. אם תדע מה זה אתה, אם תדע מי אתה, מה אתה, מה מהותך, אתה בעצם תדע את מחויב המציאות, אתה עצמך תהיה האמת, אתה עצמך תהיה מחויב המציאות. כי אלוהים זה לא מישהו, אלוהים זה שכל, אלוהים זה אמת. כשאנחנו רואים אלוהים בראת העולם, הפירוש האמיתי הוא, זה שתבין שהכל אחד. זה הכוונה אלוהים בראת העולם, אלוהים פירושו האמת. האמת בראה את העולם, פירושו תדע לך שכל בריאת העולם, היא בפרספקטיבה של האמת, היא בפרספקטיבה של הכל אחד, זה נקרא אלוהים ברא את העולם. בכל מקרה, רבי נחמן קורא לזה אמונה, למה הוא קורא לזה אמונה? כי בשכל הקטן של הבית משוגעים שאנחנו נמצאים בו, אנשים זה נדמה להם לא יכול להיות. אז הוא אומר, טוב, טוב, תאמין, תאמין. אבל זה לא באמת אמונה, מצד האמת זה שכל אמיתי, הקטן בשכל הקטן, מצד האמת השכל הקטן צריך לקרוא לו אמונה. אבל בבית משוגעים שלנו, אז לשכל הגדול קוראים אמונה, ולשגרון קוראים שכל, כן? רבי נחמן במקום אחר מבאר ורבי נחמן כותב בפירוש שכשאדם משיג את כל מה שיש ביד אנושי להשיג, אז שם שכלו שכל הנקנה, ורבי נחמן אומר ששכל הנקנה הוא נקרא אמונה. רבי נחמן אומר, תדע לך, האמונה שאני מדבר איתך עליה זה לא הטמטום שאנשים חושבים אמונה. רבי נחמן אומר, אמונה פירושו השכל העליון, השכל שנמצא מעל השכל. אלוהים חודר בעצמו מהאלוהים הוא המטומטם הגדול ביותר. השכל של אלוהים זה נקרא אמונה. כי בשביל המשוגעים, בבית משוגעים, אז אומרים לו זה נקרא אמונה, אבל מצד האמת זה שכל אמיתי. ורבי נחמן במקום אחר אומר, בתורה אמצעות הדעלמה, הוא מבאר שמה שמתי האדם זוכה לאמונה, רק אחרי שהוא תיקן את כל 10 ספירות, והוא משיג בשכלו את מה שיש מעל הכתר, רק אז, זה בעצם נקרא אמונה, מה שנקרא תכלית הידיעה שלא נדע, רק אז, בן אדם צריך, רבי נחמן כותב שהמוחים מבטשים בכתר, שהשכל מנסה להבין את האין סוף, דהיינו בפשיטות, השכל מנסה להבין את הדבר ויפוחו, מה זה נקרא אין סוף? אין סוף פירושו אין גבול בין יש לאין. אם אתה אומר יש ואין, ואתה מתייחס לזה כאל שני דברים שונים, זה נקרא שאתה בעולם של צמצום, כי אתה מפריד את האין מהיש. אבל אם אתה אומר יש ואין, ואתה מתכוון לאותו דבר, כי ישות אחת, זה נקרא אין סוף, אין אצלך סוף, אין גבול בין היש לאין. עכשיו, זה לא הגיוני, כן? אבל ברגע שהמוח מבטש בכתר, בועט בכתר, מנסה להבין את מה שיש מעבר לשכל, אז האדם בעצם זוכה לאמונה. האמונה פירושו השכל העליון, זה נקרא אמונה. אצל רבי נחמן, כשרבי נחמן אומר אמונה, הוא בעצם מתכוון השכל העליון ביותר שנמצא מעל השכל. אבל זה שכל, זה לא טמטום. אתה יכול להגיע אליו רק אם השגת את כל מה שיש ביד אנושי להשיג. אמונה זה הדבר הגדול ביותר, השכל הגדול ביותר. בין כך וזה, וכדי להשיג את זה צריך אמת. למה צריך אמת? כי הישות שהכי סובלת מהשכל הזה, הישות שהכי סובלת זה הגאווה של האדם. לכן הנצחנות אינו סובלת האמת. למה? כי ברגע שאתה מבין שהכל אחד, אז האגו שלך מתבטל. אתה בעצם מבין מה זה אגו. אגו זה נפרדות, אתה אומר יש אני ולא אני, זה נקרא אגו. עכשיו, ברגע שאתה מבין שהכל אחד, אז את מי השמדנו פה? השמדנו פה את האגו, אין יותר אגו, אין יותר אני ולא אני, כי זה אחד בכלל, מה שאיך אני ולא אני. לכן, האגו של האדם הוא המונע הגדול ביותר ממנו להבין את השכל של האחדות. כי הוא לא רוצה להיעלם, הוא אומר, לא, לא, אבל אני, אבל אני נפרד, יש אני ולא אני, יש יהודי וגוי, יש בן אדם ובהמה, יש נפרדות. יש לו גאווה, הוא רוצה להיות העם הנבחר, העם הנבחר, כן?
ולכן צריך להיות אמיתי, כי אם אתה תהיה אמיתי, זה יהיה יותר חזק מהגאווה שלך, ואז אתה תראה את האמת שבאמת הכל אחד, שאין דבר כזה המבחר, ואין הבדל בין בן אדם לדומם צומח חי מדבר, ולאף אחד פה אין בחירה, וכו' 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 וכו'. ואז יהיה לך אגו אמיתי, כי אז אתה בעצם תיכלל באין סוף, ואז כשאתה תגיד את המילה אני, אתה תגיד יהי רצון מלפניי. כפי שרבי נחמן אמר, שבן אדם צריך להגיע למצב שהוא יגיד יהי רצון מלפניי, מה שנקרא יחידה דיחידה, שאתה תבין שמצד אמת אין הבדל בינך לבין אלוהים. השאלה היא, אם האדם מתבונן בזה מספיק עמוק, בסופו של דבר הוא חווה את האלוהים, אילו ידעתי והתהיב, ואז נשלם כל החסרונות. אז ורק אז נשלם כל החסרונות. ככל שהוא מתבונן בזה יותר, אז בעצם הוא עולה מדרכה לדרגה בתוך האין סוף עצמו וכו' וכו'. ונמשיך. כי החלל הפנוי, וזה הצמצום של החלל הפנוי, אי אפשר להבין ולהשיג כי אם לעתיד לבוא. כי צריך לומר, בשני הפכים יש ואין. כי החלל הפנוי על ידי הצמצום, שכי יכול תמצא מלכות או משם, ואין אלכות כביכול, כי אם לא כן, אינו פנוי. והכל אין סוף, אין לו כל בריאת עולם כלל. אבל באמת להמיתו בוודאי, אף על פי כן, יש גם שם אלוקות, כי בוודאי, אין שום דבר בלעדי חיותו, אבל כן, אי אפשר להשיג כלל מבחינת החלל הפנוי עד לעתיד לבוא. רבי נחמן פה מנסה להסביר לחבורת כסילים מאמינים, מנסה להראות להם שהאמונה שלהם היא לא הגיונית. כי רבי נחמן אומר לנו אחד, מצד אחד אתם מאמינים שאלוהים מחיה את הכל, מהווה את הכל. זאת אומרת, ולא יכול להיות שיש, כי מצד אחד אלוהים הוא אין סופי, ולא שייך לומר שאחרי בריאת העולם אלוהים הוא לא אין סופי. מה זאת אומרת? אנחנו רואים לפני בריאת העולם אלוהים היה אין סופי, ועכשיו הוא צמצם את עצמו וברא, רגע, רגע. ועכשיו אלוהים הוא לא אין סופי? מה זאת אומרת? הוא לא אין סופי? שזה בדיוק מה שאני כל הזמן אומר. אני אומר, כן, האלוהים שלכם הוא לא, הוא לא, הוא לא אין סופי. הוא לא אין סופי, הוא סופי. צמצמתם אותו, אמרתם שהוא רוצה, אמרתם שהוא עושה, וכו' וכו'. הוא סופי. הוא בכלל לא אלוהים, יש מישהו אחר מעליו. שזה הכוונה שיש את השכל הגדול יותר שבו אלוהים הוא עדיין אין סופי. זה הכוונה שיש מישהו שברא את אלוהים. מישהו שברא את אלוהים, הכוונה שתדע לך שמצד האמת, למרות שנראה לך שיש אלוהים והעולם, מצד האמת זה אין סוף בכלל. אין הבדל בין יש עולם ואין עולם. ואני אחדד רק שיבינו פה, כשאנחנו רואים שאין הבדל בין יש עולם לאין עולם, זה גם נכון לומר הפוך, אין הבדל בין יש אלוהים לאין אלוהים. זאת אומרת, כשאנחנו רואים שאין הבדל בין יש עולם לאין עולם, לא הכוונה לומר שאין עולם ויש רק אלוהים, לא, לא. זה גם לומר הפוך, שאין אלוהים יש רק עולם, כן? זאת אומרת, אין הבדל בין יש לאין. הכוונה היא שתבין ש... העולם שהמחויב המציאות והאפשרי המציאות עם ישות אחת, זה הכוונה. שתבין שכל מה שאמרנו לגבי אלוהים, אנחנו אומרים את זה לגבי כל צמצום וצמצום. כאשר האדם מצליח בשכלו להבין שכל ישות, כל צמצום, כל ההגדרה, כאשר הוא רואה בה אחדות מוחלטת עם ההוויה של ההגדרה, זה נקרא שהכל אחד. זאת אומרת, לומר שהכל אחד, ואין הבדל בין לפני הבריאה לאחרי הבריאה, לא הכוונה לומר שאין בריאה. הכוונה לומר שגם לפני הבריאה גם היה בריאה. זה הכוונה. הכוונה היא לומר שתדע לך שלמרות שאתה חווה, ניתן דוגמה. נגיד עכשיו יש פה יד, אוקיי? עכשיו אין יד, נכון? יש, אין. עכשיו האדם חווה שינוי, חווה זמן, חווה מקום. אבל מה אומרים? אומרים לו, תדע לך שבצד האמת הכל אחד. זאת אומרת, נגיד עכשיו יש יד, אבל גם עכשיו יש יד. עכשיו אין יד, אבל גם עכשיו אין יד. אותו דבר. הרי תדע לך שאין שינוי. עכשיו, אתה בחושים שלך, בשכל שלך, בצמצום שלך, חווה בעצם את השינויים, את הזמן, את המקום, ותכף רבי נחמן יבאר את העניין הזה. אבל שתדע לך שמצד האמת האמיתית, מצד השכל, אם היה לך שכל אמיתי, היית מבין שכל המקומות נמצאים באותו מקום, שכל הזמנים נמצאים באותו זמן. כי לדוגמה, אם אנחנו רואים שיש יד, אין יד, כן? אז מה בעצם אמרנו? אמרנו שיש זמן, כי יש לפני ואחרי. אבל אם אנחנו רואים שכל האירועים של הזמן מתרחשים באותו רגע, הם אחד. זאת אומרת שהאירוע הזה שיש יד והאירוע הזה שאין יד, זה בכלל נמצא באותו זמן. אז אם זה באותו זמן, אז אין הבדל בין יש יד לאין יד, כן? את הדוגמה. נגיד פה יש יד ופה אין יד, נכון? אין. עכשיו זאת אומרת, אבל אם אנחנו רואים שכל המקומות נמצאים באותו מקום, מה אז קורה? זאת אומרת שאין הבדל בין... אין הבדל בין היד שפה נמצאת לבין היד שפה לא נמצאת, אין הבדל, זה אותו דבר. זה הכוונה, כשאנחנו רואים שהיש והאין הם אחד,